Dirty Pop. Yo. BT. Sick and tired of hearing all these people talk about what's the deal with this pop life and when is it gonna fade out? Did you ever wonder why this music gets you high? It takes you on a ride. בוקר טוב. Come on now. This must be. מה אתה עושה? כותב את הדוח השבועי, מה אני עושה? מה דוח שבועי? דוח שבועי זה יום רביעי. נו, ואיזה יום היום? מה, רביעי? אהה. וואלה. מה עם אוכל? כן, אני חייב הפסקה. בוא נלך לך. קח, אני הבאתי את האוכל, אתה תחמם אותו. אני הולך להשתין שלי, בסדר? אל תדאג, אני אחמם. היי, מה קורה? מה קרה לי? בוא'נה, אתה התחשמלת, איבדת את ההכרה. הרופא בדק אותך, אמר שלא קרה לך כלום, רק דבר אחד קטן. מה? אתה מפגר. מה זאת אומרת מפגר? מפגר, אתה פיגור. השפתיים שלך זזות, אבל שומעים את הקול שלך קצת אחר כך. מה? אני לא מבין. לא משנה, תקשיב, הרופא אמר שאתה נוח איזה שבוע עכשיו. אתה רוצה שאני אביא לך משהו לפני שאני הולך? לא? ביי יוס, אני זז. אוקיי. It doesn't matter, clothes I got, where I go and why, doesn't matter. נחום, אני לא מרגיש טוב, אני יכול ללכת הביתה? עודד. מה איתך? ראיתי שעזבת מוקדם היום. כן, מה? איפה אתה? עוד דקה אצלך. אתה מרגיש יותר טוב? לא, אבל... נראה לי מצאתי פתרון לבעיה שלי. אני הולך לחשמל את עצמי. יוסי, תפסיק עם השטויות. אז לפתור לי את כל הבעיה. אני איך חשבתי על זה מקודם. יוסי, אל תהיה דפוק. יוסי, נו, אל תהיה דפקט, אני מגיע עוד שנייה. יוסי! ברוך הבא, יא אהבל. עודד. נו, זה עבד? וואלה, לא כל כך. מה? מה לא כל כך? איך זה לא הצליח? איך? Dirty Pop.
הלו. כן, אני אצל יוסי. לא, הוא דפוק לגמרי. מה אתם עושים היום?